שלום לכולם, אנחנו ברוך השם הגענו לחודש 12, הוא חודש אדר. דרך אגב, זה פסוק מהמגילה, שם באמת כתוב חודש 12 הוא חודש אדר. אנחנו יודעים שחודש 12 הוא חודש אדר. למה בעצם המגילה כותבת לנו חודש 12 הוא חודש אדר? אז יש מי שרצה לדייק מפה שחודש 12 הוא חודש אדר לאפוקי מחודש 13, במקרה של שנה מעוברת, שבאמת חודש 13 במקרה של שנה מעוברת, שאומנם השנה לא זכינו לזה, זה חודש גבוה מאוד מאוד. אותו חודש 13 הוא חודש שלמעלה מן המזל, כי למעשה כל החודשים יש להם מזל. נכון שמצד האמת, בגמרא כבר ראינו שאין מזל לישראל, ובאמת עם ישראל לא נתון למזל, כמו שראינו בהרבה מקומות, בגמרא, במשנה, בתורה, שמעשה כשפים ומעשה מזלות לא תופס בעם ישראל. לנו, הדבר שהתופס באמת, זה התפילה. אז התפילה היא מה שבעצם תופס את עם ישראל, ועוזר לעם ישראל לצאת מכל התסביכים, מכל הדאגות, מכל הגזרות הרעות. וראו ערך, מי שככה קצת מעמיק בנושא של מגילת אסתר, צומו והתפללו עליי 3 ימים. אסתר המלכה מבינה שאת הכוח כדי לנצח את הגזרה הרעה הזאת של להשמיד, להורג, לאבד את כל יהודים טף ונשים ביום אחד, היא צריכה לבקש את כוח התפילה של עם ישראל, וכמו שאומרת הגמרא, אין אל כביר ולא ימאס, זוהי תפילת הציבור שהקדוש ברוך הוא לא מואס בה. ולהעיר שמובהר בחסידות שאפילו 2 אנחנו יודעים שנקראים ציבור, נכון? ולכן אדרבה, אם יש לכם צרה, אם חס ושלום אדם צריך ישועה, כדאי שיקח איתו איזה חבר או בן משפחה, ישתף אותו בצרה, ביחד הם יתפללו, וזו סגולה לקבלת התפילה, כיוון שראינו הבטחה מפורשת שאין אל כביר ולא ימאס. הקדוש ברוך הוא אל כביר והוא לא ימאס תפילת רבים. למעשה חודש אדר בתחילתו כבר יש הלכה בשולחן ערוך, ואנחנו מכירים את זה מהגן, מכירים את זה אחרי זה מהבית ספר, ובאמת ההלכה הזאת כבר מוזכרת בגמרא. אמר רב, מי שנכנס אב ממעטין בשמחה, ומי שנכנס אדר מרבין בשמחה. לכאורה זה מימרה בגמרא, שאין לה איזשהו תוקף הלכתי, איזשהו לכאורה, איזו המלצה טובה, איזה להגיד לך, חשוב שתדע שבחודש אב הרי חורבן בית המקדש, אז תנמיך פרופיל. אבל בחודש אדר, שעם ישראל זכה לישועה הגדולה הזאת של נס מגילת אסתר, אותו נס עצום שעם ישראל מחכה, דרך אגב יש כאלה שמחכים לחג הזה כאילו, כי זה החג שלהם, אז תדרבה בשמחה. אבל לא, נפסק הדבר בשולחן ערוך שחור על גבי לבן. השולחן ערוך כותב שמי שנכנס, כשם שנכנס אב ממעטין בשמחה, ככה שנכנס אדר מרבין בשמחה. ואם אנחנו נפשוט את העניין לדברים פשוטים, איך אפשר להרבות בשמחה, אז למעשה כתבו הפוסקים שכל שמחה שבן אדם ככה יכול להרבות, יש כאלה שאוכלים מאכל טוב בראש חודש אדר, ויש כאלה שאוכלים דברים שמשמחים את ליבם, ושותים משקאות בסעודת ראש חודש, רגע, זה גם סגולה גדולה, ומי שנוהג בסעודת ראש חודש אשר ושחלקו אדרבה, בסעודת ראש חודש של חודש אדר, ישתדל אולי עם מה בראש חודשים אחרים, לאכול פחות. פה השקיע חודש אדר, ישקיע בסעודת ראש חודש כדת וכדין. ובאמת צריך לעיין מה קורה, שבדרך כלל כמעט תמיד ראש חודש אדר הוא 2 ימים. היום הראשון הוא למד בחודש שבט, והיום השני הוא א' בראש חודש אדר. ממתי מתחילה השמחה? האם מתחילה השמחה דווקא מאותו א' אדר, שזה למחר, בעצם זה מחר, ראש חודש אדר של מחר, או שאנחנו כבר מתחילים את השמחה מהיום, ונחלקו בזה הפוסקים. למעשה הבן איש חי, ובגלל שבדברים כאלה כדאי לפסוק כפי מי שמרבה בשמחה, ככה אני אומר, למעשה אני לא מכניס את ראשי בין הערים, בן איש חי כותב שאדרבה, מצוות השמחה מתחילה כבר מראש חודש אדר, א' בראש חודש אדר, היינו למד שבט, ומוסיף בן איש חי, ומוביא שכבר אם נוצר מצב שמולד הלבנה כבר עוד היה לפני למד שבט,
גם אז חלה בעצם חובת השמחה, ועם ישראל, קרנו של עם ישראל עולה. ואדרבה, כתוב בגמרא שמי שיש לו דין עם הנוכרי, ודרך אגב נוכרי זה גם יכול להיות עם אותם ערכאות של בית משפט, כמו שאנחנו רואים עכשיו, שהם פוסקים כמו אותם נוכרים, ישתדל להעביר את הדין הזה כמה שיותר לחודש אדר, שיגיע איתו לחודש אדר, ובאמת מובטח שאם זה רצון השם יתברך, והוא באמת הלך לפי התורה ודרך התורה והמצוות, השם יעשה לו את הנס הזה, ובאמת יפדה אותו מאותו דין רע. דרך אגב, רב חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, איך הוא היה מרבה בשמחה, הוא היה אומר, פיקודי השם ישרים משמחי לב. זאת אומרת, להרבות בשמחה של לימוד תורה, באמת, אם אנחנו נעמיק בזה, זה הדבר הכי גדול. אוכל הולך, מה עוד יכול? ריקודים, ברוך השם, גם לפי דרך החסידות הקדושה, באמת יש עניין בריקודים, אבל כל התועלת של אותם ריקודים זה שבן אדם יבוא ללמוד תורה בשמחה, שבן אדם יעשה מצוות בשמחה. אז אין לך שמחה יותר גדולה מללמוד תורה ולקיים את המצוות שמביאות את האדם לחיי העולם הבא. נסיים בוורט קטן, ככה לפני שאנחנו מתקרבים מימי חג הפורים. חודש אדר למעשה כתוב בספרים הקדושים, שהוא כנגד כל חודש, למעשה הוא כנגד אחד מבית שבטים. במקרה של שנה מעוברת, תשימו לב, החודש ה-13 הוא כנגד אפרים ומנשה. לא נאריך בזה עכשיו, יש בזה עניין גדול. אפרים ומנשה הם דגים, בבחינת דגים, זוג, כן, מזל החודש זה דגים, זוג דגים, ואפרים ומנשה, ואנחנו מברכים את כל הילדים בעזרת השם, כן, כמו אפרים ומנשה. אבל למעשה יוסף הצדיק, לכאורה אפשר להגיד על דרך החסידות, כביכול בחודש שלו היה המון שנים שלא היה מועד, נכון? כבר כתוב שכולם יודעים שנס חנוכה מתי היה? לפני פורים, זאת אומרת, לפני שבהרבה חודשים יש חג, אבל החודש של יוסף הצדיק לא היה שום חג. איזה חג היה בחודש הזה? אדרבה, כתוב שאסתר סוף כל הניסים, זאת אומרת, זה כבר רגע לפני שעם ישראל, מה שנקרא, מסיים את מגילת אסתר, זה סוף לכל הספרים, ספרי הקודש, אין יותר. אז רואים פה ברגע האחרון, שיוסף הצדיק דאג כביכול שיווצר מועד שמח לעם ישראל בחודש אדר, והכל התחיל אז מגזירת המן. המן יושב עם עצמו, הרשע, מרושע, זה אנשים מדמיינים אותו, זה שמנמן כזה, מגושם, בשגדה, לא, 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 מוריי ורבותיי, המן הרשע היה רשע, חכם, מנוול, רע, חכם ומחכים, וידע טוב מאוד עם מי יש לו עסק, וגם ידע איפה לפגוע בעם ישראל. וגם פה בעזרת השם בעזרת השם בסרטונים הבאים נסביר מה זה העניין של הסעודה, מה היה שם בסעודה. סעודה, זה כל זה כזה בעייתי, כמו שאומרת הגמרא שזה הבעייתי, ששאלו תלמידיו את רבי שמעון בן יוחאי, למה נתחייבו שריהם של ישראל כליה? כי נהנו בסעודתו של אותו רשע. נעיין בדבר, אבל המן לא היה פרייר, חשוב מאוד לזכור את הנקודה הזאת, המן הרשע לא היה פרייר. המן הרשע יושב עם לוח השנה ומפיל גורל, ומה שיוצא לו זה חודש אדר, הוא שמח, אומרת הגמרא. אמר זה חודש שמת בו משה רבנו עליו השלום. הגמרא אומרת שהוא טיפש, הוא לא ידע שבכלל גם בחודש הזה הוא נולד, כי צדיקים הקדוש ברוך הוא משלים את ימיהם חוץ המעשה. אבל מה כזה אתה שמח שמשה רבנו נפטר? נתרץ את התשובה. לעניות דעתי, כיוון שמשה רבנו הוא המושיע של עם ישראל, שימו לב, שהיה חטא העגל, מי שמסר את נפשו כפשוטו, מחנינה מספרך, על עם ישראל זה היה משה רבנו עליו השלום. המן אומר לעצמו, ימת בחינת סיום, בחינת אין, משה רבנו בחודש אדר, משה רבנו אין בחודש אדר, זה סימן שאין מי שיעזור לעם ישראל עכשיו לצאת מאותה צרה. כבר עם ישראל נמצא בדכדוך עמוק, בדכדוך של עבירות, ואין פה מישהו, זאת אומרת, אם זה סימן שנפל הפור באותו חודש שמשה רבנו מת, זה מראה לי שזכותו של משה רבנו גם היא מתה, אבל למעשה לא הבין המן שהצדיקים הרי שמשלים את ימיהם, שזה חוק שהקדוש ברוך הוא טבע בטבע, שהצדיקים משלימים את ימיהם. דרך אגב, לפעמים רואים שצדיק לא נפטר באותו יום, זה לא אומר בכלל, זה בכלל לא אומר. זה מראה, אדרבה, לפעמים הוא מצליח להשלים את ימיו עוד. ביטוי שבא לומר שהצדיק כשהוא בא לארץ, הוא בא לפה ומסיים את התפקיד שלו, ומשאיר פה את החותם שלו, ולא צריך יותר להשאיר את עצמו בתור גוף בעולם הגשמי, אדרבה, הוא זוכה כבר לעלות לעולם הבא. משה רבנו טבע חוק בל יעבור, שאת עם ישראל, הוא טבע את החוק הזה לפני הקדוש ברוך הוא השיג, הוא השתדל בעד עם ישראל, שתמיד, שמחס לשלום, תהיה גזירת כליה לעם ישראל, אם עם ישראל יעשו תשובה, ויקראו 13 מידות של רחמים, ויעשו תשובה אמיתית, כמו שראינו, שצמו והתפללו, יבטלו את הגזרה באמת.
אז זה מה שהמן הרשע לא ידע, ותמיד האויבים שלנו נופלים בזה. הם חושבים שזכותם של עם ישראל תמה. משה רבנו מת, בחינת משה, אין יותר משה רבנו, אין מי שמגן על עם ישראל, הם לא יודעים דבר אחד, שהזכות שלנו בתור עם ישראל היא לא קטנה בכלל. בייחוד בדורות האלה, אחרי כל מה שעם ישראל עבר, כל אלפי שנות גלות, עם ישראל מחזיק מעמד בתורה ובמצוות ובמעשים טובים, ומעל הכל צריך לזכור את הנקודה הזאת, ובזה נסיים. יהי רצון שהשם יזבח יזכה אותנו לבינה של ויחן שם ישראל כנגד ההר. קבלת התורה הייתה דווקא בתוך אחדות. אחדות אין הפירוש שאני מתאחד עם מי שדומה לי, בוודאי שזה פשוט, אם אתה לא מסתדר עם מי שדומה לך, אתה באמת בבעיה. מה זה אחדות? אחדות זה שאני מתאחד ומתחבר וחושב איך אני יכול לחיות חיים נורמטיביים ומכילים ומכבדים עם מי שאני לא מאמין לגמרי בדרך שלו. לא מדובר על הרשעים. רשעים זה סיפור אחר. יש רשעים שכמו שמובא בספרים הקדושים שמצווה לסנות. אבל לפעמים כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה לומר דבר שלא נשמע, ולא להגיד להם את זה, אני שונא אותך, ומרביצים ומטנפים, וכמו שראינו עכשיו מה שעושים לחיילות, זה לא מקרב. אבל, האחדות האמיתית היא להתאחד דווקא עם מישהו שכביכול שונה ממך בעבודת השם. ואדרבה, מי אנחנו יותר מבית שמאי ובית הלל? בית שמאי ובית הלל נחלקו בדינים חמורים של עריות, שלפי שיטת בית שמאי זה עריות, ולבית הלל זה לא עריות, וכן הפך, לבית הלל היה, תראו במסכת יבמות, שם כתוב באמת מה כתוב, וכתוב לא נמנעו מלקחת נשים זה מזה. תגיד לי, איך היה החתונה של בית שמאי ובית הלל? האבא של הכלה, בית שמאיניק, מה אומר לעצמו? בוא זה אסור מה שעכשיו עושים. לא. והוא אומר, רבא בית הלל, תמיד היה להם מה להגיד, זה לא שאתם רואים פה. לא נמנעו מלשאת נשים זה מזה. אני בכלל לא מדבר על הנושא של אשכנזים ספרדים, באמת בעיניי זה אירוע אחר לחלוטין, זה פשוט, בזה כבר אני חושב שהיינו צריכים להתקדם מזה מזמן. אבל עכשיו, שאנחנו נמצאים כבר הרבה שנים בגלות, אין פה מישהו שרוצה לצאת מהגלות, אני מנסה להבין, בטח שיש מי שרוצה לצאת מהגלות, מי שרוצה לצאת מהגלות זה מי שאומר לעצמו, אני לא מחליף את הדרך שלי, אבל אני מכבד את הדרך של האחר, אני נותן לזה כבוד, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, מכבדה יכבד, השם רוצה שתכבד את מי זאת אומרת, השם אומר מכבדה יכבד, מה הכוונה? עם ישראל זה עם שם, אז אם אתה מכבד את היהודי הזה, אתה מכבד את השם יתברך, תזכור את זה. בעזרת השם שלנו חודש אדר שמח, בעזרת השם ישועות גדולות, ישועות ונקמות, כן, נקמות, גדולה נקמה שניתנה בין שתי אותיות, בעזרת השם נקמות בכל האויבים, בעזרת השם בקרוב ממש.